ערב טוב לכולם, אני גיל אפשטיין, פרופסור לכלכלה, דיקן הפקולטה למדעי החברה. יש לי העונג להציג לכם היום את פרופסור אליס ברזיס. יש לנו המון המון שינויים שקורים בעולם בשנים האחרונות. נכנסנו לקורונה שהשפיעה מבחינה כלכלית בצורה ששינה את העולמות שלנו. משם יצאנו למעשה לרמת מחירים שהתחילה לעלות. בארצות הברית הייתה אינפלציה, בארץ יש אינפלציה, יש עליה מריבית כדי למנוע את הדברים האלה, ויש פגיעות אחרות. יש לנו תקופות של פוליטיקאים שפעמים יש להם גם את האינטרסים שלהם, שהם דואגים לעשות דברים שהם רוצים, ואנחנו בתקופה, אנחנו חיים בתקופה מאוד מאוד מעניינת, אולי מפחידה, אבל היא מאוד מאוד מעניינת, ואני חושב שבתור כלכלן, אני פשוט, כיף לי לראות את העולם הזה, הרבה פעמים אני מפחד, אבל זה כיף לראות מה שאנחנו רואים, מה שאנחנו שומעים, דברים חדשים, אנחנו באמת רואים דברים שמתהווים וקורים, ולמעשה חלק מהדברים האלה, פרופסור אליס ברזיס תדבר היום. פרופסור אליס ברזיס היא פרופסור לכלכלה באוניברסיטת בר אילן, ומנהלת את המכון עזריאלי למדיניות כלכלית, היא גם ראש פורום המאקו-כלכלה, שמתקיים בבר אילן פעם בחודש, מגיעים משם אנשים מהאוצר, מבנק ישראל, בכירי המשק, באים לדיונים ולמעשה הרבה לפני קבלת החלטות במשק הישראלי, נקבעים או מקבלים את הרעיונות ממה שקורה אצלה שם בחדר, בסמינר. היא בעלת תואר שלישי מ-MIT, הייתה מרצה אורחת באוניברסיטאות רבות בעולם, ביניהם גם בדרום קוריאה ובסין. תחומי ההתמחות העיקריים שלה זה מקו-כלכלה, כלכלה בינלאומית וצמיחה כלכלית. היא פרסמה מאמרים בעיתונים המובילים כמו American Economic Review, European Economic Review. היא פרסמה מספר מאמרים יחד עם פרס נובל לכלכלה פרופסור קרוגמן. היא לא חוכמה לפרסם איתו אחרי שהוא קבל את הפרס נובל, היא פרסמה איתו לפני שהוא קיבל את הפרס נובל. היא פיתחה איתו תיאוריה של leapfrogging, תיאוריה מסבירה קשרים כלכליים בין מדינות והמנהיגות את העולם. בנוסף, מחקריה מתפרסמים בבמות המובילות בעולם ובתורים כלכליים אקטואליים, אתם שומעים עליה, גם רואים אותה על במות בארץ, היא מופיעה בימי שבת בערב, גם רואים את את מה שהיא כותבת בגלובס ובמקומות אחרים, אין ספק שהיא כלכלנית מובילה, אנחנו מסכימים הרבה פעמים, לא תמיד מסכימים, ואולי אם אני אפרסם איתה יום אחד מאמר, אולי סיכוי שאני אקבל גם פרס נובל. אז אליס, אני מעביר אלייך, פרופסור אליס ברזיס, אני מעביר אלייך, תהנו. יש דבר אחד שאני קצת חולקת על גיל, הוא אמר שהכל יהיה מאוד מאוד אופטימי, אז לא לגמרי, אוקיי? אני תמיד אופטימי, נקודה, זהו, אני מפסיק לדבר. אז מה שאני הולכת להראות לכם, הוא שעולם הוא לא תמיד עולם קל. ואני אשאל אתכם, אנחנו יודעים שבעולם יש מחזוריות, יש עונות בשנה, יש קיץ ויש חורף. ואנחנו לא לבושים באותו אופן בקיץ ובחורף. בקיץ אנחנו חייבים משקפי שמש, בחורף עדיף שתהיה מטריה. האם כאשר אנחנו מסתכלים על המערכות הבינלאומיות, האם יש מחזוריות שאף אחד לא לקח אותה בחשבון? אנחנו חושבים ש-2010, 2020, 2008, הכל אנחנו דנים עם אותם תיאוריות, ואנחנו לא שמים לב שאולי משהו מאוד מאוד חשוב קרה בעולם. ומה שאני הולכת להראות לכם היום, הולך לשנות לכם את כל ההסתכלות על שאלות גדולות מאוד. כאשר אתם תדעו, אני פשוט הולכת לתת לכם את האינפורמציה, האם אנחנו בקיץ, או האם אנחנו בחורף, והאינפורמציה הזו תשנה לכם את כל ההבנה הבינלאומית של המערכות הגלובלי. אז בואו נתחיל. קודם כל, אני אסתכל באמת על ארצות הברית וסין, כי אלו השאלות היום. אז אם אנחנו מסתכלים על ארצות הברית וסין היום, אתם רואים שיש פער ענקי בתלג לנפש, בואו נסתכל פה על 2021, בין ארצות הברית וסין. כמעט פי ארבע,
סין הרבה יותר נמוכה, וכאשר אנחנו לא לוקחים את זה במונחי כוח קנייה, הרבה יותר נמוך. זה נכון, זאת אומרת שלחיות בארצות הברית, אתם חיים יותר טוב מאשר בסין. אבל כאשר אנחנו מדברים על כוחות גלובליים, אולי זה לא בדיוק מה שצריך, כי כאן אתם רואים שיש פער מאוד גדול בג'י-די-פי בר-קפיטה, בתל"ג לנפש, בין סין וארצות הברית. אבל אולי זה לא הנתון החשוב שאנחנו צריכים להסתכל עליו. אולי הנתון שאנחנו צריכים להסתכל עליו זה התל"ג הטוטלי, מה הגודל של מדינה. וכאשר אתם מסתכלים על גודל של מדינה, שאתם אוהבים את זה או לא, במונחים של כוח קנייה, סין עוברת את ארצות הברית. והיא עוברת אותה מתי? כי אתם רואים שגם ב-2018 היא כבר עברה אותה. מתי? אז הנה, 2010, זה הסיפור. 2010, התל"ג של סין משתווה במונחים של כוח קנייה לתל"ג של ארצות הברית. אולי זה אינפורמציה כמו לדעת שירד גשם בפורטוגל וזה לא אכפת לי? לא בדיוק. למה? כי אם אנחנו מסתכלים על המדינות, אמרתי לכם, אולי לא אכפת לכם הגשם בפורטוגל, אבל מאוד אכפת לכם לדעת אם אתם בקיץ או בחורף, לדעת לקחת משקפי שמש או לדעת לקחת איתכם מטריה. 400 שנה יש עולם אחר מאשר לפני כן. אנחנו חיים במערכת של מדינות לאום, מה שנקרא באנגלית nation state. לפני כן היו שבטים, לפני כן היו אימפריות, אבל ב-400 השנים האחרונות יש לנו מדינות לאום. אנגליה, יש לנו את צרפת, יש לנו את הולנד, יש לנו את ספרד. אני מדברת ברור על הארצות המפותחות, מה שנקרא the western world. אני לא אדבר על אסיה ואני לא אדבר על הארצות הלא מפותחות. אבל אם אנחנו מסתכלים על המדינות הלאום, יש מחזוריות, כמו שיש מחזוריות של קיץ וחורף, המחזוריות שאנחנו לא ערים לה מספיק, היא המחזוריות שיש תקופה שיש הגמוניה, שבגלל סופרמן אז אני קוראת לה סופר ניישן, זאת אומרת שיש מדינה דומיננטית אחת, שהיא חזקה ביותר, אבל יש תקופות שאין דומיננטיות. יש מה שנקרא באנגלית balance of power, ותרגמתי לעברית למאבק כוחות, כי זה נותן לכם להבין מה שקורה. אין מערכת של the big boss, אחד שמסתכל על כל העולם. אהה, האם זה חשוב? ובואו נסתכל מתי זה היה. אז הנה הנתונים. הולנד היא המדינה החשובה במאה ה-18. היא המדינה ששולטת. היא המדינה ששולטת דרך הסחר. זו המדינה החשובה. נכון שלפני כן היה אולי ספרד, אבל זה בתקופה שהיו עוד כוחות אחרים מאשר ה-nation state, ולכן אני לא מתייחסת. אבל לאחר ההגמוניה של הולנד, יש לנו תקופה של מאבק כוחות. אל תדאגו, אני אראה לכם את הנתונים. בין 1760, כשמתחילה המהפכה התעשייתית, עד 1850, הרבה מדינות הן ברמות דומות. ויש מדינה אחת שיוצאת ו...
כובשת את הכוח על כל העולם, ברור זו אנגליה דרך המהפכה התעשייתית, ב-1850 אימי על כולם, זו התקופה שאנחנו מדברים על פקס בריטניקה, היא מחליטה על החוקים הבינלאומיים, שהיא מחליטה שהיא רוצה מסחר בינלאומי חופשי, יש מסחר בינלאומי חופשי, כשהיא מחליטה לומר למדינה להיות כך וכך, שומעים לה. ואז מ-1910, כי לפני כן כבר מ-1910, איזה מדינה מתחילה ממש להתפתח חזק, זו ברור, ארצות הברית, אבל זה לוקח זמן, היא מתחילה בדיוק לעלות, והתקופה בין המלחמות זה בדיוק התקופה של מאבק כוחות, ורק ב-1945 רואים שארצות הברית היא מעל כולם, וזה פקס אמריקנה, היא אומרת, עכשיו צריך מסחר בינלאומי חופשי, אז יש מסחר בינלאומי חופשי, מתחילים עם הגאט, מתחילים הסכמים, והיא פשוט דרך הרבה מאוד הסכמים, המדינה ששולטת על העולם. אבל זה לא ממשיך, זה לא סתם ש... אנחנו לא כל כך שומעים לביידן, הרבה מדינות, אתם שומעים איראן, אתם שומעים סין, טיואן. אין כבר פקס אמריקנה. מ-2010 ועד היום, זה אנחנו במאבק כוחות. וזה לצערנו התקופה שלנו, לכן היא תהיה תקופה, בהרבה מובנים היא תהיה מאוד דומה לתקופה 1910-1945. ואני יודע שאתם רוצים לשאול את השאלה, גם יהיו מלחמות? אני אדבר גם על זה. אבל מ-2010, ברגע שאתם יודעים מה שכתוב כאן, אתם מבינים שכל מה שלמדתם שמסחר בינלאומי זה טוב, זה אולי טוב, אבל אין את הביג בוס, אין את המדינה שיכולה באמת לומר למדינות האחרות, בבקשה, תגיעו ל-WTO עכשיו, ואנחנו נעשה הסכמים. אנחנו יודעים שמההסכם של דוחה, שום דבר לא הולך כמו שצריך. ולכן, כל האינטלקטואלים, הכותבים על גלובליזציה, אחרי 2010, כאילו שלא קרה כלום, וכותבים על ברור שמסחר בינלאומי זה נהדר, זה נהדר על הנייר. אבל הם לא שמו לב שאין כבר משקפי שמש. צריך דווקא מטריה. אז כל מי שכותב על 2010 והלאה, כמו לפני כן, פספס שיש מחזוריות. ועכשיו הנתונים, אי אפשר לומר לכם את זה בלי להראות לכם. אבל הנקודה גם המעניינת, הוא שבכל תקופה של הגמוניה, צץ כוח חדש. הולנד, אנגליה, ארצות הברית, וברור השאלה מי בתור. אבל הבטחתי נתונים. מה שכאן חשוב לי להראות לכם, הוא שמ-1945, הירוק זה ארצות הברית, ארצות הברית מעל כולם. לא הכנסתי כאן את סין, סין אני אראה לכם עוד פעם. אתם רואים היטב שלפני כן לא רואים טוב, אבל מיד אנחנו נראה, אני אראה לכם את זה בשקף הבא. אבל מה שכאן חשוב הוא שאתם רואים שארצות הברית מעל כולם. אתם כאן רואים היטב שבין 1850 ו-1910, הצהוב זה אנגליה, הצהוב מעל כולם. אבל מ-1910, וואו, פה זה מאבק כוחות רציני, אתם לא יודעים מי מעל מי. כולם עולים אחד מעל השני. זו תקופה של מאבק כוחות, זו תקופה של הגמוניה של אנגליה. זה פקס בריטניקה. בואו נמשיך. אז אנחנו בדיוק, יש לנו שתי תקופות של מאבק כוחות חשובות,
בין המלחמות ומ-2010 עד היום. זה התקופה שלנו. ולכן, תסתכלו היטב, 1910 עד, אתם רואים היטב שזה אנדרלמוסיה רצינית, ו-1945 ארצות הברית מעל כולם. אתם רואים היטב את ההבדל בין תקופה של הגמוניה ותקופה של מאבק כוחות. ואם אפשר שהכללים, זה כמו שאם יש לי כללים איך להתלבש, זה יפה מאוד, אני יכולה לומר שהולכים לבית ספר אז מתלבשים יפה, אבל אם אני לא אומר לכם שיש גם עונות שנה וכדאי שתביאו משקפי שמש ותתלבשו יותר קול בקיץ ובחורף מטריה ואולי מעיל, מי שיעשה זאת מפספס משהו מאוד חשוב בהבנה של הכלכלה הגלובלית. ולכן כל החוקים המקרו-כלכליים ושל מסחר בינלאומי, איך ארצות מתנהגות אחד לשנייה, חייבים לקחת זאת בחשבון. ברגע שלמדתם זאת, אתם יודעים, יש לכם את הכלל שאתם מבינים מה שקורה מסביבכם. והנה, 2010, זו הנקודה שבאמת אנחנו נמצאים עם שינוי מהותי, זו הסיבה שאנחנו עוברים מתקופה פה של הגמוניה של ארצות הברית מאוד מאוד ברור, ואני מבינה שאנשים יאמרו לי, מה הגמוניה? אבל הייתה רוסיה. רוסיה בכל זאת, בתקופה הזו הייתה כוח. אז התברר שהיא הייתה, היא מאוד הפריעה, אנחנו מכירים את התקופה אצל קנדי של כמעט מלחמה והכל. אבל מבחינה כלכלית אנחנו מבינים עכשיו אקס פוסט שהיא פשוט שמה את הכל על הצד של המלחמות, והכלכלות, הכלכלה שלה הייתה כבר במערכת של לא להתפתח, ולכן היא באמת קרסה. לכן אפשר להתעלם ממה שחשבנו אז, שאולי יש באמת מאבק בין רוסיה וארצות הברית, זה היה מאבקון, זה לא היה מאבק, אוקיי? אבל עכשיו אנחנו יכולים לשאול, האם סין זה יהיה מאבקון, או זה יהיה משהו יותר רציני? ואני אדון בזה. ולכן, הנה החוקים הכלכליים שצריך להבין. בזמן מאבק כוחות לעומת הגמוניה, המאמרים שכתבתי מראים, ולא רק אני, מראים שבתקופה של הגמוניה מתקיים סחר חופשי, זה באמת עדיף לכולם, אבל בתקופה של מאבק כוחות מתרחשת מלחמת סחר, מכיוון שכל מדינה לוקחת בחשבון שאולי היא רוצה להיות המדינה החשובה, והיא חושבת גם אולי יהיו מלחמות, ולכן היא חושבת שאולי היא צריכה באמת ביטחון יותר גדול, ואז הפתרון של סחר חופשי הוא כבר לא אופטימלי, בניגוד למה ששומעים כל הזמן, שזה תמיד הפתרון האופטימלי בכל זמן. לא. בתקופה של מאבק כוחות מתרחשת מלחמת סחר. יש לזה מחיר גדול, אבל אין מה לעשות, זה מה שמדינות יבחרו. ועכשיו משהו מעניין. יש גם עבודות סוציולוגיות חשובות ביותר בנושא של איך מתנהגים קבוצות. ואנחנו מבינים שיש הבדל אם יש הגמוניה או יש מאבק כוחות. זה בא מהתיאוריות של identity, של מה הזהות, זהות לאומית של קבוצות. אלו התיאוריות המאוד מאוד מקובלות היום, שלאנשים יכפת את הזהות הלאומית,
מתברר שאם שואלים אנשים, אתם שמים אנשים בקבוצה, ואנשים בקבוצה אחרת, ואתם שואלים, האם אתם רוצים לקבל 100 דולר, אבל הקבוצה השנייה תקבל 120, או האם אתם מוכנים לקבל רק 50, אבל השנייה לא תקבל כלום? למרות שמבחינה האופטימלית, פשוט של מקסימיזציה, עדיף לקבל 100. לא. האנשים יכפת להם החוזק של הקבוצה, אליה הם שייכים מול הקבוצה השנייה. ולכן אנחנו מקבלים פה פתרון שהוא מאוד מאוד בעייתי, שבגלל החשיבות של זהות לאומית, אזי העם דוגל בערכים של לאומניות ופופוליזם, אבל דווקא האליטה, שהיא מסתכלת באמת שהיא לא חייבת זהות לאומית, כי כולם נוסעים באותו מקום, נפגשים בדבוס, נפגשים בקלאב שלהם, הם דווקא מוכנים להמשיך בערכים של ליברליזם וגלובליזם וגלובליזציה. אבל בתקופה של הגמוניה, שלא צריך באמת את הערך של הלאומניות, כי יש מדינה אחת שהיא חזקה יותר מכולם, אזי באמת התפתח אז הליברליזם. זאת אומרת שמה שאנחנו חיים על הרעיון של גלובליזם, של גלובליזציה, של ליברליזם, בא אחרי מלחמת העולם השנייה, 1945 עד 2010. זה עוד ממשיך להשפיע עלינו, אבל אנחנו לא מבינים, אינטלקטואלים לא מספיק מבינים שזה כבר פסה. לכן הרבה מאוד מהפוליטיקאים והעם, אנחנו רואים שהם דוגלים באמת בלאומניות ופופוליזם, ואז יש כאילו אי הבנה. האינטלקטואלים אומרים לא, הכל צריך להיות גלובלי, והעם אומר לא, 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 אנחנו רוצים לאומניות ופופוליזם. וזה בא בגלל שאנחנו בתקופה של מאבק כוחות. ולפני כן, אם הייתם שואלים בשנות ה-90, 2000, השאלות האלו לא צצו. זה ההבדל הגדול. ואם אתם שואלים אותי מה קורה מאז 2010, טראמפ, הטראמפיזם, זו הייתה תוצאה של התקופה. המדיניות של טראמפ, שביידן ממשיך אותה מבחינת מלחמת סחר, ולא רק זה, עכשיו אני אומר לכם בשקף הבא מה הוא עוד עושה, זה הרבה יותר קיצוני. אנחנו בתקופה של מאבקים, איראן, ברקזיט, ברקזיט לא היה קיים לפני 2010, וסין טיואן, מה שקורה שם הוא נקודה שלא הייתה קיימת אם ארצות הברית הייתה ממשיכה להיות ההגמוניה, אבל היא כבר לא. וזה מה שקורה עכשיו. המאבקים בין סין וארצות הברית הם תוצאה של עולם ללא הגמוניה. מ-2010 ועלה, העולם נכנס לאיזון חדש של מערכת הכוח, תקופת מערכת מאבק כוחות. ולכן אין כבר סחר חופשי כפי שהיה. אתם יודעים טוב טוב שארצות הברית רוצה למנוע טיק טוק. זה לא היה יכול, לא היינו יכולים לחשוב על דבר כזה אם לא היינו במאבק כוחות. אין ייצוא שבבים חכמים לסין. Okay? זו ההחלטה של ארצות הברית. ומה שהכרנו, האוף שור שכולם נוסעים ופותחים חברות בסין, אתם יודעים היטב שכל החברות עכשיו חוזרות לארצות הברית. במחיר של שכר של ארצות הברית, כי בדיוק אנחנו במאבק כוחות. ארצות הברית בונה מפעלים, ארצות הברית מממנת, נותנת סובסידיה למפעלים של שבבים חכמים לחזור לארצות הברית, או לאזור של ארצות הברית.
צריך להבין שזה שינוי מהותי מול מה שכלכלנים כל הזמן אמרו, שכר חופשי. והכלכלנים מתקשים להסביר למה פתאום מה שהיה נכון לפני כן הוא לא נכון היום. וזה בגלל שאנחנו במאבק כוחות, מערכת שהיא לא בדיוק מה שכלכלנים מסתכלים עליה, כי זה מערכת יותר של מדעי המדינה. ועכשיו השאלה, אנחנו בישראל. אז מה בישראל? אנחנו חיים משהו שהוא מאוד בעייתי. ושאלתי את עצמי ולא הוכחתי זאת. זאת אומרת, כל מה שכתוב לפני כן על לא ישראל, הוכחתי זאת במאמרים שהתפרסמו. אבל יש לי הרגשה פה שאם הייתה הגמוניה בארצות הברית חזקה, לא היה קורה מה שקורה כאן בישראל, שאנחנו מסוגלים להרוס מדינה במהירות שאנחנו עושים. חסר את המנהל הרציני. המנהל זו המדינה ההגמונית. כל הכיתות פה מתחילות לעשות, אז אם יש כיתה עם מורה נהדר, הכל טוב. אבל אם אין מורה טוב, אזי חסר המנהל. אותו דבר באירופה. אירופה, נכון שיש את הייחוד האירופי, אבל לאט לאט זה ממש מרגישים שזה לא מה שזה היה. הם לא ההגמוניה של העולם. ההגמוניה של העולם הייתה ארצות הברית, וכשאין ארצות הברית חזקה, אז אנחנו רואים דיקטטורות שמתחילות לצוץ פה ושם. העולם וישראל עוברים תקופה עם לאומניות, פופוליזם, חזרה לערכים שמרנים וסוף הליברליזם. זה מה שבדיוק קורה בתקופה שאין הגמוניה. אבל בואו נעזוב את ישראל ונשאול שאלה שאולי אתם רוצים לשאול. מה יקרה בעתיד? איפה אנחנו נמצאים? מה אנחנו פה הולכים, מה הולך להיות? האם מהר מאוד אנחנו נחזור לתקופה של הגמוניה, ואז מי שזה לא יהיה אנחנו נחזור עם ליברליזם ונחיה טוב, או אנחנו נהיה במאבק כוחות הרבה זמן? אז בואו נסתכל מה שקרה. כדי להסביר מה שיהיה. אנחנו כבר מבינים שכל פעם יש מדינה הגמוניה חדשה. כשיש הגמוניה זה בירוק, מאבק כוחות זה בסגול. הולנד 80 שנה, אנגליה 60 שנה, ארצות הברית 65 שנים. זאת אומרת שזה התקופות תמיד של הגמוניה, הן לא מאוד מאוד ארוכות. מי תהיה המדינה ההגמונית הבאה? מתי? אז הראיתי לכם את הגרף שסין מתקרבת. לפני שאני אענה האם סין יכולה להיות, אנחנו חייבים לענות לשאלה, מה נותן כוח הגמוני? אוקיי? מה מביא לכך שאתם הגמוניה? האם זה בגלל שיש לכם המנון יותר מוצלח? האם זה בגלל שיש לכם אוכלוסייה יותר גדולה? האם, מה זה התל"ג? מה בדיוק האלמנט שישפיע? והאלמנט שתמיד ישפיע זה מנהיגות טכנולוגית. אם קיבלתם תל"ג יותר גדול, זה בא ממנהיגות טכנולוגית. זאת אומרת שאם לוקסמבורג, אוקיי, מדינה קטנטנה, שנמצאת עם תל"ג מאוד מאוד גבוה, בגלל ששם לא משלמים מיסים, או אם הארצות הערביות, דובאי וכו', יש להם תל"ג גבוה, כי הם פשוט מפיקים נפט, אין להם מנהיגות טכנולוגית. לכן, זו בכלל לא מדינות שצריך להסתכל עליהן, אלא רק מדינות שיש להן את התל"ג הגבוה בגלל מנהיגות טכנולוגית.
וכן, אנגליה לקחה את ההגמוניה מהולנד בזכות המהפכה התעשייתית. ארצות הברית תפסה את ההגמוניה מאנגליה בזכות מהפכה בתהליכי ייצור. וזאת היא תיאוריית הליפרוגים, קפיצת מדרגה, שכל פעם, ואני אראה לכם את הציור, הולנד התפתחה כך מ-1600 עד 1000, עד הנקודה שאנגליה עברה אותה ב-1850. היא התפתחה, המשיכה להתפתח, אבל לאנגליה הייתה טכנולוגיה יותר טובה באיזשהו סקטור שהתפתח, okay? ולאט לאט נהייתה המדינה של העולם, הלידר, ההגמוניה. אותו דבר ארצות הברית פה, מ-1850 היא מתחילה להתפתח, אבל הידע שלה המיוחד מתחיל להיות יותר חזק ממה שיש לאנגליה רק ב-1910. ואז צריך לשאול האם תהיה פה סין שתעבור את ארצות הברית, אבל כדי לעבור מדינה אחרת צריך שיהיה לכם מונופול באיזושהי טכנולוגיה שהמדינות האחרות פשוט לא לקחו אותם מכמה סיבות, או שהם לא ראו את זה, או שהם היו כל כך טובות במה שהם עשו שלא היה כדאי להם. ולכן השאלה תהיה, איזה מדינה תעבור את המערב? ושתיים, האם סין תהיה ההגמוניה הבאה? אז אני מוכנה לומר את מה שרוב הכלכלנים חושבים. ואם אנחנו טועים, אז תוכלו לכתוב לנו בעוד 60 שנה שטעינו. התשובה היא לא. אבל אם יש תשובה, למה? התשובה היא לא, מכיוון שהיום יש גלובליזציה בטכנולוגיה ובידע שלא היה קודם. זה נכון שארצות הברית רוצה לשמור ולכן היא לא רוצה לשלוח את השבבים החכמים. היא חושבת שבכך היא מונעת בדיוק לסין להתפתח ולעבור אותה. אבל בסוף כולם מקבלים את כל האינפורמציה, וסין בסופו של דבר תלמד את השבבים. זה עוד ייקח לה 10 שנים, אולי אפילו היא תעבור את מה שיש לאינבדיה. אבל בינתיים כל המדינות התכנסנה לאותם הטכנולוגיות. אין פה תקופה של 30 שנה, שאנחנו יודעים שיש AI ואתם לא עושים AI. כל הארצות בטופ עושות כרגע AI, מבינות. לאף אחד אין טכנולוגיה סודית מתחת לאדמה. ואם זה המצב, לאף מדינה לא תהיה הובלה ממשית בטכנולוגיה חדשה. AI, מכוניות אוטונומיות, לא רק זה, אלא זה לא יהיה אצל מדינה, זה תהיה אצל חברה גלובלית שהיא תהיה במדינות שונות. ביידן לא יצליח עם החוקים של הטיק טוק והשבבים החכמים למנוע שום דבר. ולכן, אם תסתכלו על הנתונים, אלו הנתונים מלפני שבוע, אתם רואים שב-AI כולם מוכנים לגמרי, כולם מבינים ששם תהיה כנראה, משם תבוא הישועה הבא. אז אתם רואים שדווקא סין יש לה יותר פבליקיישן. אתם רואים שבגלובל כנסים זה אותו דבר. אתם רואים שבצ'יפ, אנחנו יודעים שבצ'יפ ארצות הברית יש לה את הלידרשיפ. אנחנו מבינים גם שההשקעות
בארצות הברית על 2022 הרבה יותר גבוהים. נכון, אבל סין מבינה כל זאת, ומיד תעלה את ההשקעות. נכון שארצות הברית יש לה ליד, הנה בנתונים האלו. במשין לרנינג סיסטם, כן, אנחנו רואים שסין יחסית יותר למטה, ללא ספק, שארצות הברית יש לה עוד את הלידרשיפ, זה נכון. אבל אם אתם שואלים אותי, אנחנו לא הולכים פה להיות במצב של ארצות הברית תישאר עם הלידרשיפ. כל המדינות פה ייכנסו בדיוק לאותו דבר. וישראל לא כאן, כי ישראל היא מדינה מדי קטנה. שזה יהיה מובן. ועכשיו נשאלת השאלה, מה יהיה בעתיד? אז אנחנו מבינים שאולי לא תהיה מדינה, שתהיה המדינה שתעבור את כולם. אז אנחנו נהיה במצב של מאבק כוחות כל הזמן. אז איך נחיה? אנחנו בשביל זה צריכים לענות לשאלה הגדולה. האם הטכנולוגיה תחליף את האדם ואת ההון האנושי? או האם הטכנולוגיה משלימה את ההון האנושי? אוקיי? וצריך להבין שזו שאלה קרדינלית לדעת. כל האנשים שנמצאים באוניברסיטאות שלומדים, שהם בדיוק צוברים הון אנושי, אני לא מדברת על הגנן, אוקיי? שיש שם עוד מעט מאוד טכנולוגיה. אלא אני מדברת איפה שאנחנו באמת נמצאים, במקום שהתל"ג גבוה בגלל טכנולוגיה. האם זה מחליף את ההון האנושי, או האם זה משלים? אז הנה עוד אינפורמציה מעניינת. לפני 2010, כל הנתונים מראים שהטכנולוגיות היו משלימות. אוקיי? אנחנו משתמשים במחשב, אבל אנחנו כאן מול המחשב. אנחנו משתמשים במכוניות, בכל. אבל אנחנו עכשיו עוברים שינוי מהפכני עם ה-AI, עם הטכנולוגיות של הרובוטים. מהנתונים שמתפרסמים עכשיו במחקרים השונים, והמומחה הגדול הוא פיליפה גיון והקבוצה שלו באירופה, הטכנולוגיה תחליף את האדם, ולא יהיה צורך בהרבה הון אנושי. יהיה פחות ופחות צורך בעבודות אנוש, ה-AI, ה-ChatGPT, הרובוטים, הם רובוטים שבאים לא להשלים, אבל הרבה פעמים להחליף את האדם. אז מה זה אומר? אז אנחנו מבינים שאנחנו נהיה במצב של מאבק כוחות. אנחנו מבינים שאנחנו לא רואים את המדינה הבאה שתבוא הישועה הגדולה, שתבוא ותעצור את כל המאבקים בעולם. אנחנו מבינים שאנחנו לא נראה סחר חופשי, אלא נראה מאבקים, סין, טייוואן, העולם הישן, העולם החדש. ואז אולי לא נצטרך בכלל בעבודות אנוש, אז מה יהיה? אז הנה מה שאני מפחדת שיהיה. אנחנו נצטרך אולי להחליט בין שתי עולמות שונים. או העולם של סטארט-טרק שהצליח ללא שום הגמוניה לעשות מערכת בינלאומית של הבנה מאוד מאוד עמוקה בין המערכות השונות. אוקיי? נכון שתמיד יש לכם מלחמות עם אלו שהם לא שייכים לקבוצה שלהם, אבל העולם של סטארט-טרק הוא מבחינתי עולם של גן עדן. כי אם זה לא יהיה זה, מה שמחכה לנו
זה זה. מגדל בבל. ועוד במגדל בבל, המערכת הוא שהעולם בכל זאת נשאר חי. יש באמת מלחמות, אבל הוא עוד חי. ואנחנו לא הולכים לאחור, אבל תחשבו שאולי עד כדי כך יהיה מאבק כוחות, שאנחנו נחזור למצב הזה. ואם נחזור למצב הזה, אז אתם מבינים שזה לא יהיה מאוד מאוד סימפטי. לכן, לסיים בצורה אופטימית, אחרי הרצאה כל כך פסימית, ביבי או לא ביבי, זה קטן עלינו, עם ישראל חי. תודה רבה. אז מי שאמר בדיוק עם רוסיה, אז לא, מה יהיה הטריגר לשינוי? הטריגר לשינוי ב-2010 זה היה בדיוק התל"ג. התל"ג הוא לא הטריגר, הם כל הזמן מפתחים את הטכנולוגיות, וזה הנקודה, תמיד אנחנו מסתכלים, מתי הם כבר עוברים בנקודה של התל"ג. אם יש כבר, הם מאוד דומים, אנחנו בדיוק כמו בתקופה שיש מאבק כוחות. אף אחד לא עובר את השני, אבל הם מתחילים להיות דומות. האם את הקלטה תעלה ליוטיוב? זה לא השאלה. זה כבר אנחנו, זה עליי, כן. יש פה שאלה לגבי, ראיתי נושא, איזה מונופול הייתה לארצות הברית אחרי 1945? היא הייתה, חבר'ה, פקס אמריקנה. פקס אמריקנה זה בדיוק, ארצות הברית החליטה שיהיה האום, ארצות הברית החליטה שיהיה גאט, ארצות הברית עשתה כל הראונדס השונים בסחר העולמי, ארצות הברית החליטה, היא הייתה מנהל של הבית ספר הגדול, אוקיי? לזה אין שאלות, ומ-2010 אין לנו מנהל. יפן, השאלה על יפן היא מאוד מאוד מעניינת. בשנות ה-80, שנות ה-90, יפן הייתה דומה לסין מבחינה, כולם חשבו, וואו, היא הולכת לעבור. וכולם חשבו שהנה, אנחנו נראה אולי איזשהו ליפרוגינג. זה באמת, השאלה הזו היא סופר מעניינת על יפן. יפן באיזשהו שלב פיתחה באמת מערכות שהיא הייתה יכולה להתפתח מהר מאוד, אבל לא מספיק לפתח דברים חדישים עד כדי כך, ולכן אנחנו רואים שיפן פשוט עשתה מה שאנחנו קוראים convergence, התכנסות. אבל מי ששאל על יפן, זו נקודה סופר מעניינת והרבה נכתב על הנושא, אוקיי? אז זה באמת הייתה נקודה מעניינת. אם לאף מדינה לא תהיה, זו שאלה מאוד טובה על גודל, על אוכלוסיות. אני לא רוצה להיות מאוד מאוד פסימית, אבל אולי אוכלוסיות הם לא יהיו, זה לא סתם שסין, למרות שהיא אומרת בבקשה תעשו ילדים, הלידרשיפ יודע שזה כבר לא חשוב. מכיוון שייתכן בהחלט שברגע שיהיו רובוטים, ברגע שאנחנו חושבים שיהיו, שואלים את השאלה, כן? האם הומו ספיאנס יישאר הדבר היחיד, אנחנו לא יכולים לומר, איזה שטויות, אנחנו לעולם ועד. אני לא יודעת, אבל אז גודל אוכלוסייה הוא לא שאלה מאוד מאוד חשובה, אלא הנושא של באמת ה-GDP, כן, וה-GDP בגלל שאתם צריכים בכל זאת מערכות ביטחון, אוקיי? הצבא, זאת אומרת, ההבדל הגדול בין המודלים שמסתכלים על המערכות הבינלאומיות, כמו שעשיתי, והמודלים הכלכליים גרידה שמסתכלים רק על מערכת בינלאומית, הוא שמערכת בינלאומית מסתכלת רק על מקסימיזציה של צריכה. והמערכת, כמו שאני פה הראיתי לכם, גם אומרת, רגע, אבל אם לוקחים מאבק כוח, צריך גם להשקיע בצבא, צריך גם להשקיע בכוח. Okay? וברגע שלוקחים זאת בחשבון, זה לא מספיק להסתכל רק על התל"ג לנפש.
אוקיי? אז מי ששאל השאלה, שאלה מאוד חשובה, אבל זאת לא התשובה. כן, יש פה שאלה לגבי השפעה בריאותית. וואו, בר... וואו, זה... זו שאלה... אז אתם רואים שעברנו את הקורונה יחד, זאת אומרת, אנחנו בדיוק, זה מראה את ההתכנסות של המערכות הבינלאומיות, אבל הם היו מאבקים. השאלה תהיה כשיהיה משהו מדינה נגד מדינה, כי מה שהיה מעניין בקורונה, הוא שזה השפיע על כולם. זאת אומרת, היה כדאי פה איזשהו שיתוף פעולה. תחשבו משהו שיכול להיות שישפיע על קבוצות שונות, על חום שונה, על אזורים שונים בצורה אחרת. אם יהיה לנו את זה, אני אהיה מאוד פסימית על מה שיקרה. אוקיי? כי אז זה יוסיף את המאבק כוחות, זה יהיה ממש לא סימפטי. איזה דיכאון, לא יותר ממה שבין כך אנחנו חיים. אז עדיף לדעת את מה שקורה. נכון, מי ששואל על ההתחממות הגלובלית, אז הצמצום אוכלוסייה בסין בדיוק, אני חושבת שברגע שיהיו רובוטים והכל, האוכלוסייה פרסה היא כבר לא חשובה, זאת אומרת, אם אתם אוהבים, אוקיי, להיות בבריכה עם הרבה מאוד אנשים, אז זה נכון אתם תהיו פחות מאושרים, אוקיי? אם אתם אוהבים כבישים מאוד מלאים, רכבות מלאות, בתי חולים צפופים, אז אם אתם אוהבים זאת ולהתחכך באותו בית קפה, אז אתם באמת לא תהיו מאושרים יותר. אבל האדם לא כל כך אוהב צפיפות, הוא אוהב קצת, ולכן הכמויות הגדולות של גידול אוכלוסייה הוא כנראה נוגד את השינויים בטכנולוגיה, ולכן כאשר אירופה מצמצמת, קוריאה מצמצמת, סין מצמצמת אוכלוסייה, רק ישראל לא, כי אנחנו חיים בעולם אחר, אוקיי? זה דווקא נראה מאוד מאוד הגיוני, בניגוד למה שלפני 20 שנה אמרנו, כי אנחנו חשבנו שבלי זה מי יממן את האנשים המבוגרים. מי שיממן אותם זה הרובוטים. השאלה הגדולה שתהיה בעוד 20 שנה, זו תהיה חלוקת הכנסה. את זה אין לי מושג איך זה יהיה. איך נחלק את ההכנסה של רובוט? אבל שרובוטים יעשו את העבודה, או שנגיע לפני כן למלחמת, למגדל בבל, או למלחמת הקופים. אם נגיע לשם קודם, אז אין שאלה, כן? חזרנו לתקופה של המערות. ואז כל מה שאמרתי הוא כבר לא קיים, תחזרו חזרה לספרי ההיסטוריה לדעת מה שיהיה. אבל אם אנחנו מתקדמים למערכת עם כל הטכנולוגיה החדישה, השאלה של אוכלוסייה משתנה לגמרי, ואי אפשר להסתכל עליה כמו שהסתכלנו לפני 20-30 שנה, שוואו, זה טוב כשיש אוכלוסייה צעירה, כי הם יממנו את המבוגרים, לא בטוח. מה שאנשים, השאלה מה אנשים יעשו, אין לי מושג. אין לי מושג, זו שאלה מדי גדולה. אני לא יודעת. הייתי יכולה לחזור אז לוולטר שאומר, תחזרו לטפל בגינה שלכם בבית, אוקיי? קולטיבונות, אבל כל אחד עם הדבר שלו. אוקיי. שאלות פיננסיות, למשהו אחר. כל השאלות, יש פה שאלות
מאוד מאוד חשובות. מה קורה עם המערכת המוניטרית? אוקיי? המערכת המוניטרית פה כרגע הוא שהפד משפיע על כל העולם. אז בדיוק, יש לי סקופ בשבילכם. הפד משפיע על כל העולם, אבל זה לא יימשך ככה. זה לא יימשך. האם סין תרצה להיות מול? האם תהיה החלטה ביחד? האם יהיה מאבק? מה שראינו עד היום הולך להשתנות. ודרך אגב, מאיפה אני יודעת? כי אני מזכירה לכם שבתקופה שאנגליה הייתה פקס בריטניקה, הייתה מנהיגה, אף אחד לא דיבר על הדולר. כולם היו עם פאונד, אוקיי? הלירה האנגלית הייתה, הפאונד היה הרזרבה הבינלאומית. רק אחרי 1945, כאשר ארצות הברית נהיית ההגמוניה, פתאום בגלל הכוח שלה הכלכלי, כשהיא נהיית ההגמוניה, היא נמצאת מה שנקרא the currency vehicle, זאת אומרת שזה המטבע שכולם משתמשים בו. האם הדולר ימשיך להיות המטבע החזק, במיוחד שהוא כל הזמן מאבד את חשיבותו? במיוחד שמדינת ארצות הברית יש לה גירעון כזה במאזן התשלומים. אם מה שכל כך מעניין הוא שכאשר אתה הגמוניה, יש לך פלוס במאזן התשלומים מאוד גדול. זאת אומרת שהייצוא הרבה יותר גדול מהיבוא. זה היה מצב של הולנד, זה היה מצב של אנגליה, זה היה מצב של ארצות הברית. ארצות הברית בין 1945 עד 2000 ומשהו, תמיד היה לה עודף מאוד גדול. כשהיא מתחילה לרדת, הנה, יש לנו פה דווקא הפוך. אז על שאלות של קריפטו, זה שאלה מדי advanced, מצטערת, לא יכולה לענות. כן, בדיוק, אני מאמינה, שאלה מאוד ששכחתי לומר, אני לא חושבת שרוסיה הייתה מעיזה לעשות את מה שהיא עושה כרגע באוקראינה, אם ארצות הברית הייתה עוד בתקופה של הגמוניה. על האינפלציה, זו נקודה מעניינת, כן, אני חושבת שכל המערכות שחזרו לאט מאוד לעבוד חזרה, כן, מחיר, המחיר של הסחר, כן, של יבוא ויצוא ירד בהרבה חזרה עכשיו, כאשר היה גבוה, וזה אחד הסיבות לאינפלציה, ייתכן בהחלט שזה היה אחרת לגמרי, זה שאלה ש... לא חשבתי עליה, אבל היא באמת טובה. כן, אני באמת, אתם צודקים, כל מי שמדבר על המערכות האקולוגיות, על... אני לא לקחתי זאת בחשבון, כי אתם רק מוסיפים, אני כבר מספיק מביאה דברים שאנשים יהיו מדוקאים, אז אתם רוצים עוד להוסיף, זאת אומרת, אני לפחות פה אומרת, אנחנו נוכל להיות משהו כמו סטאר טרק. אתם בכלל, מי שכותב פה מה יהיה, פשוט אומר, סליחה, תעשו כבר את המזוודות ותיסעו למאדים. זה הרבה יותר גרוע, אם זה יהיה, מי שכותב זאת, את צודקת, זאת אומרת, המערכת. כמות הכסף מושפעת מכמות האנשים, לא, היא מושפעת מה-GDP, אוקיי? אז יותר נכון. שאלה, מה יעצור את סין? לא, אני לא אומרת שהיא עוצרת, אני אומרת שהיא מתכנסת. זאת אומרת, מי שכתב פה, אני, יש את הדברים, וואו, זה ארוך, אז אני לא אקרא. אני חושבת, אני בדיוק, תהיה התכנסות, כי לסין אין שום דבר שאחרים לא מיד ילמדו. והיום אנחנו, השיתוף הפעולה הטכנולוגי
לא היה קיים בתקופה של המפ... תראו, כל השאלה של כל הכלכלנים ההיסטוריים שאלו משך 100 שנה, למה הייתה מהפכה תעשייתית באנגליה, ולמה צרפת לא הצטרפה מיידית, ולמה הולנד לא הצטרפה מיידית, ולמה? זו הייתה השאלה הגדולה, ואנחנו יודעים לענות, כי אז לא היה להם את האפשרויות לעשות זאת. אנגליה היה לה בדיוק דברים מאוד מיוחדים. היום זה לא המצב, ולכן זה כבר עושה שמה שיהיה בארצות הברית יגיע למדינות אחרות, ויהיה לנו קונברג'נס. השינוי אולי יבוא מהחלל, כן. אה, כן, על החלל. שאלה מאוד טובה על החלל, אוקיי? שאלה מאוד מאוד טובה. האם ייתכן שאנחנו יש, אבל אין לחלל, אין לאף מדינה אפשרות לעשות זאת לבד. הם עושים את זה על החלל זה קונסורציום, תשימו לב, על החלל זה קונסורציום. אם מישהו יאמר שסין בשקט מפתחת משהו שהיא לא שמה בקונסורציום שיש לה, אז הנקודה הזו היא מאוד במקום. הלאה. השאלה על סין, אם מי תהיה הגמוניה, מה יהיה, אז היא לא תהיה, אוקיי? זאת אומרת, אם לא הייתי צריכה להתמודד. מלחמות, כן, בהסתברות, יש את כל המרכיבים שיכול להיות מלחמות. האם הן יהיו קטנות? סליחה, אבל אנחנו לא באוקראינה היום. אבל מה שקורה אוקראינה, רוסיה, מה שהם חיים, אתם לא רוצים לחיות את זה. כן? אנחנו פה, אם לא שמתם לב, יש לנו מדינות מסביבנו שגם מנסות להתחמש. מה יהיה? אני לא יודעת. טייוואן וסין זה מאוד לא שקט. האם יהיה משהו, יש סיכוי רב שכן. מתי הגמוניה הביאה לשלום? זה הולך כן, אוקיי, עליו בסדר, אבל אני מדברת על ארצות המפותחות, שיש ארצות אחרות שבאותו זמן אין להם הכל, אני מסכימה? רגע. אני פה לא דיברתי על הכל, הסתכלתי על העולם המפותח. אני ממש רוצה לומר, אני כבר ככה חושבת שנתתי הסתכלות, פרספקטיבה די גם רחבה בהיסטוריה וגם בטכנולוגיות השונות, אני לא יודעת לעשות הכל. טראמפ ומאס, כן, זה מאוד מאוד מעניין, הוא בן אדם שבאמת כדאי, הוא מבין את מה שאמרתי, הוא יודע היטב, יש לו את זה בדיוק בראש. מי ששאל על ישראל איראן, אני לא רוצה לומר כלום, אבל זה בדיוק מה שאני מפחדת. תודה לכם, זהו. תודה רבה, פרופסור ברסיס, תודה רבה.